כן, והמוות הטרגי הזה של יגאל בשן באמת מילא את הרדיו ביומיים האחרונים בשירים באמת יפים של הזמר הזה. זה קורה אבל תמיד כש... אבל לא רק ברדיו, גם הכותרות הראשיות בטלוויזיה, גם הכותרות הראשיות בעיתונים, כולם דיברו על יגאל בשן. ולמה תמיד יש לי הרגשה שזה קורה אחרי שאומנים מפורסמים הולכים לעולמם? מדוע זה קורה רק אז? למה אנחנו לא משמיעים אותם יותר בכלי התקשורת השונים? בנושא הזה הם מצטרפים אליי שניים, דודי פטימר, עיתונאי ומבקר מוזיקה, ורועי בן חמו שלנו כאן, העורך המוזיקלי של גלי ישראל. שלום לכם. שלום מנחם, צהריים טוב. אז רועי, זה קצת עצוב שאנחנו נזכרים במורשת המוזיקלית של יגאל בשן, רק אחרי שהוא מוצא את מותו. תראה, אני לא כל כך מסכים שאנחנו נזכרים רק אחרי שהוא מוצא את מותו, כי כן, אתה יודע, יש לו שירים מאוד גדולים שכן מושמעים ברדיו. הקטע של התדירות הזו, שאתה יודע, אחרי שבן אדם נפטר ומשמיעים אותו, מן הסתם שזה יהיה כמובן יותר השמעות, אבל גם צריך להבין שאנחנו חיים באיזשהו דור חדש היום, ומשהו שהוא מאוד מאוד חזק זה הרשתות החברתיות ויוטיוב, ויוצא לך מנחם גם לראיין אומנים, ואת אומר להם, הגעתם לעשרות מיליוני צפיות ביוטיוב ודברים כאלה, וזה בעצם הדור החדש, וזה גם משהו שדי מכתיב הרבה פעמים לרדיו מה לשדר. אני חושב שדווקא תחנות הרדיו הם אלה שעדיין רוכשות כבוד ונותנות מקום, נכון שלא בתדירות כל כך גבוהה, לאומנים ותיקים ולמוזיקה העברית. דודו, מה אתה אומר? תראה, קודם כל אני מסכים עם רועי לגבי מה שהוא אמר, שכשאמן נפטר, אז מתוך כבוד משמיעים אותו את שיריו יותר, וגם תחנות הרדיו עדיין נותנות כבוד לקלאסיקות הגדולות של האמנים, כל אחד והקלאסיקות שלו. ולדעתי העניין של האמנים הוותיקים וכל הדיון הזה שיש בשנים האחרונות, מאז אולי התאבדותו של גדי שושן, זיכרונו לברכה, זה יותר מה שמציק לאמנים, זה שהם לא מקבלים במה, לאו דווקא ברדיו אני מתכוון, אלא יותר על במות. האמנים רוצים להופיע על במות, ולא תמיד הם מקבלים את הזכות הזאת. אוקיי, אבל תשמע, אבל תראה, לא יכול להיות. בוא ניתן לך דוגמה, את פסטיבל עין גב. אוקיי? אוקיי. יש בפסטיבל עין גב, בקיבוץ עין גב, יש 2,400 מקומות. בפסח, במשך 3 ימים, יש שם פסטיבל. פסטיבל בדיוק לאותם שירים של יגאל בשן, של מה שנקרא הדור ההוא. בלי יוטיוב, בלי האזנות, בלי כלום. בארץ ישראל. עכשיו אני מודיע לך שעוד אלפי אנשים, אם היו שם מקומות ל-10,000 איש, 10,000 איש היו קונים כרטיסים. אז אני, אתה יודע, עם כל הכבוד לכם, חבר'ה, בוא, אז נכון שאנחנו, אתם בדור אחר, ונכון שאתם עוקבים מה רואים ביוטיוב ויחסי ציבור וכו', אבל תן לי מדי פעם שירים של פעם, לא יקרה לכם כלום. תקשיב, זה נכון, וגם מה שהרבה מציק לאמנים ממה שלי יצא, כשאני מתעד את הסיפור שלהם, זה שהשירים החדשים שהם יוצרים לא תמיד זוכים לתעודה, לא מדבר דווקא על רדיו, מדבר טלוויזיה, עיתונות, רשתות חברתיות, ובגלל זה הרבה אמנים מפסיקים ליצור. אגב, אני רואה... לא, שוב, גם אני מתחבר לדברים של דודי. אפשר לראות שבעצם אומנים ותיקים שמוציאים שירים חדשים, הם לא נוכחים בניו מדיה, במדיה החדשה הזו, ביוטיוב, ברשתות החברתיות. אני לא זוכר, אולי תקן אותי אם אני טועה, דודי, לא נתקלתי בשיר חדש של אומן ותיק שצבר פתאום מיליוני צפיות ברשת ודברים כאלה. כאילו, חסר להם הנוכחות הזו גם במדיה החדשה, לדעתי, אם הם יתחילו להיות יותר נוכחים שם ולהיות יותר פעילים גם ברשתות החברתיות. אבל אתה צריך להבין שאנחנו הדור הקודם והקודם קודם, לא תמיד יש לנו את הרשת החברתית, זה לא מעניין אותנו, אנחנו רוצים עדיין, אני מכיר הרבה מאוד אנשים שעדיין הרשת החברתית שלהם זה טרנזיסטור, כן, הם צמודים לטרנזיסטור. אני מבין. אתה מבין, יש הרבה מאוד אנשים שכן מוצאים שירים חדשים, ירדן נערזי, שלום חנוך, עוד רבים וטובים, אבל נכון, אנחנו תמיד מעדיפים לזכור אותם צעירים, לא מתעניינים בחומרים החדשים שלהם, כי אני שומע בטרנזיסטור ולא דרך הרשת החברתית. אז זה לא. אנחנו כציבור. לא, אני אומר שדווקא תחנות הרדיו כן נותנות את הבמה וכן נותנות את המקום לאמנים הוותיקים, לאן שהם לא מגיעים עם שירים חדשים, ובכלל זה לקהל החדש, לקהל הצעיר, שמה לעשות עם השנים קצת פחות צורך רדיו ומקבל את המוזיקה שלו ממקומות אחרים, ואם
אם אומן ותיק מוציא שיר חדש, הוא צריך כדי לפנות לקהל החדש, נקרא לזה ככה, כן, להגיע גם לרשתות החברתיות, גם ליוטיוב, וכמובן גם לרדיו, אבל הרדיו, אני חושב שיותר רוכש כבוד עדיין לאומנים הוותיקים, וכן משמיע את השירים, גם את הקלאסיקות, גם את החדשים, אולי לא בתדירות של, אתה יודע, שיר חדש לאיזשהו כוכב בסדר גודל של עומר אדם, שהשמעות הם בשמיים, אבל שוב, זה איזשהו שילוב של גם רדיו וגם הניו מדיה. אני רוצה לשאול אותך משהו, אתכם, אתה יודע, שרת התרבות מירי רגב הציעה פעם להקים ערוץ רדיו שישדר רק שירים ישנים של אומנים ותיקים. אם זה היה יוצא לפועל, היה לערוץ הזה מספיק קהל, דודי? תקשיב, זה לא היה, זה היה, היה לזה קהל, יש תוכניות נוסטלגיה, אתה יודע, שבת עברית וכו', אבל לאמנים זה לא היה עוזר ממש, כי האמנים חשוב להם שיתנו במה ליצירות החדשות שלהם. הקלאסיקות, כל רדיו משמיע, וכל, הרבה אנשים כאילו תמיד מגלגלים ומעבירים מדור לדור את הקלאסיקות. למשל, קח את יגאל בשן, את סיוון, מי לא מכיר? את ציפור קטנה בלב, מי לא מכיר? אגב, פה גם כן נורא מעניין, כי מה שומעים כל הזמן את סיוון, בציפור קטנה בלב, את אופאי, ואיך זה יכול להיות שאומנים כאלה גדולים מצטמצמים לכל כך מעט שירים? כלומר, מה לא? הבן אדם הוציא איזה 10 אלבומים מאז סיוון וכל זה, ולא מכירים את השירים האלה. טוב, דודי פטימר, עיתונאי ומבקר מוזיקה, ורועי בן חמו, העורך המוזיקלי של גלי ישראל, ולא רק. בוא נסכם שתשמעו גם שירים לאותם אנשים שהם עדיין צמודים לטרנזיסטור ולא לרשת חברתית, בסדר? סגור. סיכמנו. אנחנו משמיעים. רועי. תודה רבה לכם חברים, בשורות טובות. מנחם. שלום שלום. תודה לך מנחם. יש לי ציפור קטנה בלב, פרסומות ולאחר מכן... בין השאר נערך כאן בפינת המיקרוגלית יעל גולדמן.